Tus. ברוכים הבאים לנינג'ה פורטנייט. המלין הגיע לפורטנייט בגרסה מיוחדת, יחידה מיוחדת, הגרסה שתשבור את האינטרנט. בואו נתחיל, מיד נגיע אל המסלול. כאן מרסקי, ולפני שמתחילים בוא נשמע מה יש לרדקיד לומר. שלום רסקיד, אני מאוד מאוד מתרגשת לראות המתמודד הראשון שלנו. יש לך איזושהי הערכה מהמתמודד, איפה הוא יתאמן? שלום רדקיד, היום אנחנו שני מתמודדים רציניים, וטקטיקל. כן, יש לנו פה שני מתמודדים, תכף הם יעלו על הבמה. כן, תכף אנחנו נראה אותם, הם מיד יעלו לבמה. הכנות אחרונות לקראת המשחק המטורף, מטורף, חבר'ה. אכן רסקיד, יש לנו מסלול מטורף, מרגש. אני ממש בספק אם המתמודדים הצליחו לעבור את כל המכשול המסוכן הזה. אני במתח. האם אתה במתח רסקיד? כן, חברים וחברות, הגענו אל מסלול הנינג'ה. זהו פיילוט. שם פיסטול וטקטיקל מיד נכנסים אל המסלול ולא מדרבזים זמן ומיד מתחילים. ובפורטנייט כמו בפורטנייט יש הזדמנות שנייה. המתמודדים לא הצליחו בחימום, כאמור מדובר בפיילוט. הם מנסים שוב עכשיו לפיסטול, שוב מנסה לפיסטול. לפיסטול יש פלא גוף עליון חזק מאוד, כמו שאתם רואים. פלא גוף מדהים מנופף לנו לשלום. מנופף לנו לשלום. כן, כן, פיסטול עדיין מנופף לנו לשלום. פיסטול, אתה יכול להתחיל. הנה, הוא נכנס למסלול. כן, כן, מסלול מטורף, מטורף. נראה שהוא עובר את זה. והוא נכנס אל המסלול, והוא עושה זאת. כן, הוא עושה זאת. זה מסלול הראשון של נינג'ה פורטנייט. חברים, זה לא הגיוני. זמן מטורף! יחסית לפיילוט ראשון, זה נעשה בזמן מטורף. בואו נמשיך. עכשיו הם ניגשים יד אל הניר, אל המסלול המחשמל. בואו נראה. טקטיקל עובד המסלול בלא בעיה. כן, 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 הוא ממשיך, ממשיך, והוא עובר את הקיר. בוא נראה, הוא עובר את הקיר, באמת? כן, הוא עבר את הקיר. כל הכבוד לטקטיקל, הוא עשה את בזמן טוב יותר מפיסטול. כן, כן, הוא עשה את זה ב-30 שניות פחות. ובואו נראה מה יש לנו במסלול הבא. אוקיי, פיסטול מראה לנו את יכולות הריקוד שלו. כן, כן, יש לו פלא גוף עליון. אוקיי, פיסטול נכנס למסלול המחשמל.
מצלם מלמעלה, פיסטול, מנסה שוב, ניסיון שני, בוא נראה אם הוא יצליח. אוקיי, אוקיי, זה נראה טוב, זה נראה טוב. פיסטול אחר סיים, מסיים עכשיו את המסלול, מסלול הקרח, בוא נראה אם הוא יסיים. וואו, זמן מטורף למסלול הקרח. כאמור אסור להרגע בצדדים. הנה עכשיו טקטיקל מיד נכנס למסלול. בוא נראה אם הוא יעשה זאת בזמן מהיר יותר. אוקיי, טקטיקל עושה שוב את מסלול החשמול. חימום עובר פער, מגיע למסלול הקרח, עושה את זה בזמן מטורף, זמן מטורף חברים, זה נראה טוב, והוא סיים את המסלול, זמן מטורף, הוא סיים זאת ב-35 שניות פחות מפיסטול. אכן טקטיקל המנצח, נוסה בלייק ופעמון, ונתראה בסרטון הבא, ויאללה ביי.